שתיים עשרה. שלום, אני בית. אחת. אחת. שתיים. שתיים. שלוש. שלוש. ארבע. ארבע. חמש. חמש. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אחת, אחת. אחת, נקבה. פרה, אחת. פרה, אחת. פרה, אחת. אחד, אחד. אחד, זכר. אחת, נקבה. אחד, זכר. סוס, זכר. סוס, אחד. סוס, אחד. פרה, אחת. סוס, אחד. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שתיים, שתיים. שתיים, נקבה. שתיים, נקבה. שניים, זכר. שניים, זכר. שתיים, שניים. שתיים, שניים. שתיים. עין, עיניים. אוזניים, ידיים. שתיים, שתיים. שתיים. עים, אה. עים, אה. שתי פרות. שתי פרות. שתיים, שתי. שתי פרות. שתי פרות. פרה, נקבה. שתי פרות. שתי פרות. סוס, זכר. שני סוסים. שני סוסים. שתי פרות. שני סוסים. שתי פרות. שני סוסים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. שלוש, נקבה. שלוש, נקבה. שלוש פרות. שלוש פרות. שלושה, זכר. שלושה. שלושה סוסים. שלושה סוסים. שלושה סוסים. שלוש פרות. שלושה סוסים. שלוש פרות. שלושה סוסים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. ארבע, נקבה. ארבע, ארבע. ארבע פרות. ארבע פרות. ארבע פרות. ארבע פרות. ארבעה, זכר. ארבעה. ארבעה. ארבעה סוסים.
Arba susim. Arba parot. Arba susim. Ahat, shtayim, shalosh, arba, hamesh. Hamesh, nekeva. Hamesh. Hamesh parot. Ahat, shtayim, shalosh, arba, hamesh. Hamesh parot. Hamisha zachar. Hamisha. Hamisha susim. Hamisha susim. Hamesh parot. Hamisha susim. Hamesh parot. Shne susim. Shte parot. Gamal ehad bamidbar. Shlosha susim basade. Maze? Ze kad. Kad. Kad ehad ve'ohel ehad bamidbar. Kad ehad ve'ohel ehad bamidbar. Arba nashim ve'arba'a chadim. Shne ohalim bamidbar. Shlosha ne'arim al hamor echad. Etz echad basade. Shne etzim basade. Shalosh ne'arot al har. Hamesh ne'arot al har. Shne harim. Arba'a anashim al arba'a gmalim. Arba parot basade. Sus ehad. Shne susim. Shlosha susim. Kol hasusim. Sus ehad. Shne susim. Kol hasusim. Sim. Kah. Kah. Avram.
كح سوس أحد. يفه سوس أحد. كح شالوش باروت. كح شالوش باروت. יפה. שלוש פרות. שלוש פרות. אברהם, קח שתי נערות. קח שתי נערות. יפה. טוב. שתי נערות. שתי נערות. קח שלושה סוסים. קח שלושה סוסים. לא, אלה ארבעה סוסים. ארבעה סוסים. קח שלושה סוסים. יפה. שלושה סוסים. שלושה סוסים. קח שני אנשים. קח שני אנשים. טוב. שני אנשים. שני אנשים. קח אישה אחת. קח אישה אחת. יפה. אישה אחת. אישה אחת. אברהם, קח ארבע נשים. קח ארבע נשים. ארבע נשים. אלה ארבעה אנשים. ארבעה אנשים. קח ארבע נשים. ארבע נשים. טוב, ארבע נשים. ארבע נשים. אברהם, קח חמש פרות. קח חמש פרות. טוב, חמש פרות. חמש פרות. חמש פרות. קח חמישה סוסים. קח חמישה סוסים. טוב מאוד. חמישה סוסים. חמישה סוסים. קח את כל האנשים. קח את כל האנשים. יפה! כל האנשים. כל האנשים. קח את כל הפרות. כל הפרות. יפה! כל הפרות. כל הפרות. קח את כל הסוסים. קח את כל הסוסים. טוב, כל הסוסים. כל הסוסים. קח את כל הדברים. קח את כל הדברים.
טוב, כל הדברים. כל הדברים. שלום! שלום!